416. מתקשר 16, צ'רלי גולף ויקטור. להג 2, הלחת 2995, מסלול בשימוש 16. 2995, מסלול בשימוש 16. צ'רלי סיירה ג'וליאט, אני מוודא קיבלת לטפס 1500 לגילם, שידרו תוך, מטוס אחר שידר תוך כדי? חיובי 1500 גילם, קיבלתי צ'רלי סיירה ג'וליאט. תודה. ואנחנו 1300 בטיפוס בצולבת. קיבלתי, תודה. מוקדם לך בבוקר, לא? מוטי, מוקדם לך בבוקר, לא? לא, פעם, אבל אם הייתם פותחים בשבע, היית שומעת את קולי הערב בשמון בשבע. צ'רלי גולף ויקטור מוכן לעזיבה. צ'רלי גולף ויקטור להקפה, רוח 1608 קשרים, 16 רשאי להמריא. 16 רשאי להמריא, צ'רלי גולף ויקטור. להק 2, עד גרים 1500. להק 2, מנמך פיינל 16 מספר 1. מנמך פיינל 16 מספר 1, להק 2. אוויר מסלול נשמר. עד מהירות, מגיב. ניתוק. רגל ימין בעלייה. פדח אחרי ניתוק. בלמים, מדפים, חיזוז. 25 בעלייה, ים ימינה, אוכפים בתי זיקוק. מיוצב 1500 מתקרב לגילם. צ'רלי ג'וליאט, עבור פלוטו 118.4 להישמע. 118.4 פלוטו להישמע. להק 2, הרוח 1609 קשרים, 16, שאני נחות. שאני נחות על 16, להק 2. בהמשך אני מפנה במייק לאלפא. קיבלתי למייק. חיפה בוקר טוב, דלת אלפא טנגו מבקש אישור להניעה לטיסה מאלווייק. דלת אלפא טנגו, התנעה למקומית מאושרת, 2995, אינפורמציה ינקי. התנעה מאושרת, 2995, אינפורמציה ינקי, דטה אלפא טנגו. Звоним Рейморвах.
צ'רלי גולף ויקטור עם הרוח. צ'רלי גולף ויקטור, מספר 1 ל-1-6. מספר 1 ל-1-6, צ'רלי גולף ויקטור. בדח עם הרוח. דתות, בגורות. פול, מאסטר מצקים. מתיחים בפנים. גובה נשמר, מהירות בסדר. חם. תערובת. פרס דלק. לאג שיים להישמע. מדפים. הכל תקין. מכווני מנוע בטווח הירוק. גובה נשמר. מהירות בסדר. Начинаем с октанат Майрут. Адафи Мессер. Чарли Гольф Виктор, Ару 1608, Кшарим, 1-6, Шалин Ход. 1-6, Шалин Ход, Чарли Гольф Виктор. Адафи Мессер. Кого-то. Сами уцелать. חיפה צ'רלי, צ'רלי בוקר טוב. צ'רלי, אינקי צ'רלי, חיפה, בוקר טוב. צ'רלי, צ'רלי, מידע ינקי ורחבת הדלוק, רשות התנאה, תצא להרצלי אביבה. צ'רלי, אינקי צ'רלי, התנאה להרצלי המאושרת, 2995. 95 התנאה מאושרת, צ'רלי, אינקי צ'רלי. אלף. צ'רלי גולף ויקטור, פינוי ביוניפורם, להמתין למדריך לביצוע 180 במחפש. Пиной или юниформ, Чарли Гольф Виктор. חיפה, שלום, בראבו דלתא אקסרי. בראבו דלתא אקסה, חיפה, שלום. שלום, פלוטו העביר אותי מעט מוקדם, אני בדרך לחסידים, גובה 2500, משם אני לוקח כיוון לאקו, ואם ניתן קו ישר אני אשמח. בראבו דלתא אקסה, דווח מדויק, חסידים 2.5, 2995. 95, 2500 חסידים, האזורים בשימוש? חיובי. עוד. צ'רלי גולף ויקטור, מסלול פנוי. צ'רלי גולף ויקטור.